בסרטון של היום אני הולך לבנות את הסרטן הפריך כסוכה בחצר האחורית שלי. בכל שנה בסוכות כולם משוויצים בסוכה שלהם ותמיד הסוכה שלי היא הכי גרועה. אבל היום זה משתנה. אתה רוצה שנבנה את זה? זה ייקח שבועות. שבל, זה סוכות עוד פחות משבוע. זה, עשיתי חישובים וזה עלה מעל 10,000 שקלים. כל זה רק בשביל משהו שמחזיק שבוע? ויותר גרוע מזה, כולנו גיימרים ואנחנו לא יודעים לבנות כלום. אין לנו מושג מה אנחנו עושים, אבל אני לא יכול להחזב ולבנות שוב סוכה עלובה. אז התחלנו מלתכנן איך הסוכה תיראה מבחוץ. זה יהיה 5 מטר לאורך ו-4 מטר לגובה. ואיך אתה מתכנן להגיע לגובה 4 מטר? בשביל זה אנחנו צריכים להתקשר ולהזמין ציוד. לא יודע, מחסן אחר, הם לא עונים. שלום, אני רוצה לעשות הזמנה של עצים לראשון, משלוח. אוקיי, ב3 ימי עסקים. לא, אני צריך את זה היום. המפעל לא עובד היום. ומקום אחר שאתה יכול להפנות אותי אליו, שייתן לי משהו? לא. הבנתי. הבנו שאין לנו עם מי לדבר בטלפון וצריך להתכונן לרדת לשטח בחום ולדבר עם מי שאחראי שם. יכול לפתוח לי? ואז פגשנו את הבחור הזה. איך קוראים לך? שלום. יא גבר. חבר'ה, שלום גם פרגן לנו בעוד פלטות וגם עוזר לנו להכניס דברים לרכב. בזכותו הסרטן הפריך יקרה. אבל יש לנו בעיה ענקית, אין לנו רכב מספיק גדול לסחוב חצי טון של עצים. לא טוב. אחרי 3 שעות שחיפשנו פתרון כבר באנו להתייאש, אבל המזל היה איתנו ופגשנו את הבעלים של המקום במקרה והוא התנדב לעשות לנו הובלה ב-6 בבוקר בחינם. למה אתה לבוש ככה? לא יחכה. יתושים, אחי! אחי, זה 20 שם מעלות עכשיו. זה נגד יתושים. חשבנו שיתושים תהיה הבעיה הכי גדולה שלנו, אבל גילינו שאין מספיק מקום לסוכה הענקית הזו. אז צריך להוריד את העץ החולה הזה ואת המחסן השבור שלי. אין סיכוי שאנחנו נעמוד בזמנים. בלי זה, זה היה לוקח לנו כמה שבועות, ויש לנו 4 ימים. אני בספק שנצליח. אז התחלנו לעבוד עם כלי החלודה המאולתרים שלנו, וההתקדמות הייתה פשוט נהדרת. אחי, למה הרסת? רק עוד 700 כאלה. אבל לפחות יש לנו מסור חש... אוי, זה מעלה מלא עשן. נראה לי שצריך ללכת להביא... המסור החדש היה חזק בטירוף ובזכותו הורדנו את העץ בחצי מהזמן והמחסן היה כל כך שבור שהוא התפרק בעצמו. מסתבר שהמשטח היה עקום לגמרי, אבל אנחנו דאגנו לזה ו... יאללה, בוא נבנה. התעוררנו סופר מוקדם בגלל העיכוב של אתמול והתחלנו להרכיב את הסרטן הפריך ולא נתנו לעייפות לעכב אותנו. תסתכלו את אורי. אורי? אתה בואי לעבוד איתנו, מה את עושה? אני עייפה. אתה עייפה? כן. טוב, לדעתי בינתיים אנחנו בחצי דרך, אז יאללה, הילוך מהיר. סיימנו את שער הבסיס תוך פחות משעה, אבל לא רצינו להפריע לשכנים בצהריים וגם... לא אכלתי 24 שעות. ליטרלי, מאתמול, אכלנו המבורגר אחרי... בהפסקת צהריים בעבודה, ומאז לא אכלתי. מאז, אחי. רק מים. וזה לא בריא, אז כל אחד הלך לבית שלו להפסקה קצרה. חזרנו רעננים וסיימנו את כל הקירות, אבל הקצב שלנו איטי מדי, אז קראנו לתגבורת. חיים, תודה שבלעדיך לא היינו מספיקים. ממש שאיתי תספיקו. כדי להתקין את הגג בגובה 4 מטר אנחנו צריכים את חיים. כלומר שאם לא נסיים את הגג עד שמחשיך, אין לנו איך להתקדם מחר ונחשב. לא רוצה לבאס אותם, אבל נראה לי שלא מצליח. רסה. שמנו על זה מלא כסף. השמש שקעה, ויותר גרוע מזה... קבע לנו חשמל לגמרי, אנחנו ממשיכים לעבוד בלילה, ונראה מה אפשר לעשות. רצינו ש-1, 2 ו-3 יהיו מסוימים, ושיהיה כבר יהיה גג למעלה, וכאילו לא. מתי אתה מלמד מחר? זה 4-5. זה אומר שאתה יכול לבוא בבוקר לעבוד. אם אתה רוצה, כאילו. אם אתה רוצה. אני יכול לזרום. אם חיים יבוא מחר, הוא יציל אותנו. מטרה טובה, אני מוכן לבוא. חברים, תכתבו בתגובות חיים המלך. יום חדש הגיע, אין שמש, יש רוח, הכל מושלם לבנייה, אנחנו בווייבים חיוביים למרות הדאון שהיה אתמול, והיום זה היום לסיים את הכל. אז נשאר רק להרים את החתיכות האלה ששוקלות 100 קילו לחתיכה. להרים אותה עד לפה, וכשהיא למעלה, מישהו צריך לייצר אותה, בזמן שאני נכנס לדרגים וקודח מכאן. תחזרו לסדר פעולות שאני אבין מה אני צריך לעשות. היי, חשבתי מישהו שחזק עושה את זה, אני לא בקטגוריה. מה זה נראה? הם מנסים להפיל על פז את כל האחריות. אבל בשיא הרצינות זה החלק היחיד בפרויקט שלא תכננו כמו שצריך ויש מצב שניכשל. עכשיו אני רוצה שתניף. אני לא רואה. תדחוף למעלה. אבל אתה דואג שלא נופל קדימה. כן.
אחרי שהבנו את השיטה, השני והשלישי באו בקלות ואז... רציתי להפתיע אותם עם גלידה על כל העבודה הקשה. בואו נראה את התגובה שלהם. קבלו הפתעה! אני לא רואה את זה. הבאתי לכם הפתעה על העבודה הקשה. הם מתעלמים ממני! Hello darkness my old friend. אחרי הגלידה הרכבנו את הגג והתחלנו לצבוע את הבסיס ונשארנו לעבוד עד הלילה, מה שהתברר כטעות נוראית. צבע פה הוא לא צבע טוב. צבענו בחושך מוחלט כדי לעמוד בזמנים וטעינו בצבעים. ואנחנו בחיים לא נסיים את זה. אבל אני מחליטה שתורים הכל מחדש. במקום שהיינו יכולים לסיים את זה היום, לא לך לקחת לי פחות עוד יום. אין כפחות לזה. החלטנו לתת פוש אחרון ולא לוותר, ותוך פחות משעתיים תיקנו את כל הקירות. מה אתם עושים? מבחשים בצבע? כן. זה הולך להיות הצבע על כל הקורות, זה הדבר היחיד שנשאר לנו לעשות, ואז קרטונים וסיימנו. יאללה. כל כך התרכזנו בצביעה של הגג ושכחנו את הדבר הכי חשוב בסוכה. טוב, אבל אחי, מה אתה עושה שם? מה? מה אתה עושה? אני מכשיר את הסוכה, צריך סכך וחבלים. נייס, אחי, זה נראה ממש טוב. אני עכשיו צייר את הקרשים כדי שזה יראה בדיוק כמו הגג של הסרטן הפריך. בזמן שנבי צייר למעלה, אני הלכתי להביא את הדובדבן שבקצפת. הבאת הקישוטים! ואז המשכנו לעצב את הסוכה מבחוץ, וזה נראה כל כך טוב רק בזכות האחות הקטנה של נווה שצבעה את כל הפרטים הקטנים. ולפני שנראה לכם את התוצאה הסופית, אנחנו מתכננים להביא את הרשומים שלנו למלא סרטונים מגניבים שאנחנו מתכננים, אז אם אתם רוצים להיות חלק מזה, אל תשכחו להירשם. אה, קישטתם יפה. יש רק בעיה אחת. זה בעיה שבנינו כל כך הרבה וכאילו לא הזמנו אף אחד כי התרכזנו רק בבנייה. ואז מצאנו את הפתרון האולטימטיבי שיגרום לחברים לבוא. אם באמת נעשה את מסעדת הסרטן הפריך ונתחיל להכין להם המבורגרים. אני יכול לדחות על המבורגרים. יאללה. מה מסעדה? בואו נעשה. יאללה.